רוצח לעבד, אדוני לדוד, אשר דיבר לאדוני. את דברי השירה הזאת ביום הציל אדוני אותו, מכף כל אויביו ומיד שאול, ויאמר ארחמך אדוני כזכי. אדוני סלי ומצודתי ומפלתי, אלי צורי אחסה בו, מגיני וקרן אישי משגבי. מהולה לקחה אדוני ומן אויבי ושע, עפפוני צ'בלי מוות ונטשה לי וליעל יבעטוני, שבלי שאול סבבוני, קידמוני מוקשי מוות, בצר לי יקחה אדוני. ואלוהי השבע ישמע מהיכלו קולי, ושבתי לפניו תבוא באוזנה. ותיגש ותירש הארץ ומוסדי הרים ירגזו, ויתגשו כי תשרה לו על העשן באפו, ושמי פיו תוצ'ה כתשלים ברו ממנו, וית שמיים וירד, וערפל תצ'ת רגליו, וירכב על קירוב ויעוף, וידע על כנפי רוח, ישת שושך סתחו, סביבותיו סוכתו, תשת מים ושצ'קים מנוגה נגדו אבב עברו, ברד וגחל אש, וירם בשמיים אדוני, ועליון ייתן קולו, ברד וגחל אש, וישלח ציצר ויפיצם, וברקים רב ויהומם, ויראו אפיקי מים, ויגלו מוסדות תבל. מגרתך אדוני, מנשמת רוח אפך, ישלח ממרום יקדשני, ים שני ממים רבים יצילני, מאויבי יעש ומשונאי כי ימצאו ממני, יקדמוני ביום עדי, ויהי אדוני למשען לי, ויוציאני למרחב, יצלצני כי תשפץ בי. אדוני סלי ומצודתי ומפלתי, אלי צורי אחסה בו, מגיני וקרן אישי משגבי. יגמלני אדוני כצדקי, כבור ידי ישיב לי, כי שמרתי דרכי אדוני ולא רשעתי מאלוהי, כי תשול משפטיו לנגדי ותשוקותיו לא אסיר מני, ואהי תמיד עמו ואשתמר מעווני, וישב אדוני לי צדקי, כבור ידי לנגד עיניו. אם חסיד תתחסד, אם גרת מן תתאמן, אם נבר תתברר, במקש תתפתל, כי אתה אמני תושיע, ועיניים רמות תשחיל, כי אתה תאיר מרי. אדוני אלוהי יגיעת חושקי, כי בחרוץ גדות, ובאלוהי הדלק שוב. העלתה מן דרכו אמרת אדוני צירופה, מגנו לכל החוסים
אישה ורגלי כאיילות, ועל במותיי יעמידני. מלמד ידיי נמיל שמה, ואית שטח כשת נתשושה זרועותיי, ואת תיתן לי מגן נשת שווים שתישבני, וענוות חתר בני. תחשיב צדי תחתיי, ולא מדו כך סולי, ארדוף אויביי ואסיקם, ולא אשוב עד כלותם. הם תשצם ולא ירשלו קום, יפלו תצ'ת רגלי ותזרני תשאי למרצ'מה, תשחייה קמי תחתיי. לאויביי נתתך לי עורף, ומשנאי עצמיתם ישבו וימושיע על אדוני, ולו אדם ושקם כעפר על פני רוח, כתיצ'וצות אריקם תפלטני מריביה, תשימני לראש גויים, עם לא ידעתי יעבדוני, לשמה אוזן ישמעו לי, בני נצ'ר יצ'שו לי, בני נצ'ר ייפולו ויחרקו ממסגרותיהם. שי אדוני